היום נעשה ניסוי בהפקת אנרגיה חשמלית על ידי מאנרגיית שמש. נתחיל מכאן, קודם כל נחבר יש לנו כאן את הפאנל הסולרי, וכאן בעצם המערכת החשמל של החשמל הסולרי של הפאנל. נחבר את המוליכים האלו, האפס והפלוס, נחבר אותם לבקר שהוא בעצם תפקידו לבדוק אם יש חשמל מופק מהשמש, אז יטען את המצברים. כאן יש לנו כאמור את הבקר, כאן יש לנו את האינברטר, וכאן יש לנו מערכת ההגנה, יש לנו מאז', יש לנו כאן נתונים על העומס, על הזרם ועל המתח, וכאן יש לנו גם את מערכת השקעים. בעצם לכאן אנחנו נחבר העומס. אז נתחיל לחבר את הפלוס של הפאנלים הסולריים על הפלוס של הבקר בצורה כזאת, ונחבר את הבקר למצבר, זה המצברים כאן, ומה שיוצא מהבקר נחבר לאינברטר, לממיר, שתפקידו בעצם לממיר הזה להמיר מזרם ישר לזרם חילופי. ונמשיך מכאן. כאן כבר יש לנו, כבר היה לנו כאן אפס ומינוס, מינוס ופלוס, עכשיו יש לנו אפס ופאזה. למה? כי זה כבר alternating current, יש לנו כאן זרם חילופי. הפאזה על הפאזה, כן? ומה שיוצא אחרי המאז' נחבר הניוטרל על הניוטרל והפאזה על הפאזה, ויש לנו את המערכת השלימה הזאת. פאנלים סולריים, נפעיל את הפאנלים הסולריים. יש לנו כאן לוויסות האור שמש, אנחנו רואים כאן עלייה של המתח, בינתיים אין לנו שום צריכה. יש לנו כאן את המצברים, מתחיל להיטען, הם לא ממש בריקם, יש בהם איזשהו מטען מהניסוי שעבר. כאן אנחנו רואים את האינברטר שממיר מ-DC ל-AC, ויש לנו כאן את הנתונים על הזרם ועל העומס, וכאן יש לנו בעצם את המערכת של השקעים, ויש לנו כאן עומס של טלפון, ואנחנו מחברים אותו ורואים שיש חשמל. עכשיו, אם אין לנו אור שמש עכשיו, נגיד עכשיו יש לנו מצב לילה, עדיין יש לנו מתח כאן. למה? כי בעצם יש לנו את המצברים שהם טעונים, הצליחו להיטען במהלך היום, ובעצם הם מספקים אנרגיה. אם אין לי עומס בכלל, ויש לי אור שמש, הבקר יודע שעכשיו אין לו מה להביא למערכת, לאינברטר, כי אין לו עומס בכלל, ומה שהוא עושה הוא בעצם טוען את המצברים. תודה רבה לכם.